מה קורה חברים? כאן פרו גיימינג, פרו גיימינג, ואני משחק אני לא זוכר קוראים המשחק הזה, אבל זה כמו טמפל רן. תראו מה זה עשה, זה עושה מאיפן כמו רונלדו. מה זה? זה גיטרה, יוקללי. טוב, אז בוא נתחיל. יותר טוב. בינתיים שום דבר לא נכנס. ייי, יפה. ממש טוב. ובום. אוי, שון. לבוא. שלום לשון. אוי, לא, הספסתי אותה. הקלפוג הזה. זה לא. נועה. עליתי. צפתי. לא, עוד פעם. אני באמצע סרטון, עד שאני נפלה על המילים, תפתיק. רק נראה שאני אפתר איזה נתיק את הסרטון. אבל אני בינתיים ממש טוב. ייי, עוד אחד. זה נכון טוב. אוי, אם אתם שומרים רעש. בבקשה. גם ככה יש לזה. ייי. בואו נתחת. לא, יותר מדי. עשיתי לב. לא פתח לי. איפה זה? ניסיתי גם קצת לצלם סרטון בסינגינג מאסטר, ככה נקרא המשחק. משחק ממש שווה, תורידו למי שיראה ביוטיוב. בקצור זה אחלה משחק מה שאני משחק בו עכשיו, כאילו גם הסינגינג מאסטר. בקצור תורידו, יש ככה קוראים My Singing Monster באנגלית, ככה קוראים לתוכנה שרציתי לצלם, אבל כאילו לא כזה עבד לי, כאילו אין לי כל כך קליטה, אבל לא נורא.
וואי, מה זה, אני לא נפסל. בסוף אני כבר אעקוף את הסיעה. אימא'לה. היה פה מין הליקופטר האחר כזה, מי שלא מכיר. ניסיתי לעשות סרטון, אבל לא כל כך עבד לי. בגלל הקליטה. אבל לא נורא. אוי, טוב, לא נורא. רגע, טוב, זה לא שלי. טוב, רם. שם. אתה יכול לשים אותו. זה בקיצור. אוי, שון. לא, שון. תסתכל על המצלמה. זה כנראה שראיתם. שון. שון. כל חמוד. רגור. גורי. ולקחת אותי. שון. מה השני? טוב. אז תעשו סאב ולייק ויאללה ביי.